בפרק כ"ז בבראשית ראינו את רבקה ויצחק, ואנחנו ראינו את המפגש בין רבקה ויצחק, ועכשיו אנחנו נראה, כתבתי לכם בפרסום לדעתי על המרמה שהייתה, ולמה מרמה, והאם יש מרמה, ולמה יש מרמה, ולמה אנשים מרמים בכלל. ואנחנו נעבוד על זה. הבאתי חבר הצ'ן טוב. כן, ברוך הבא. אפשר לקחת גיסאות. טוב, בסדר, יאללה, בואו נתרכז בסיפור. ויהי כי זקן יצחק ותרחה הנה, הנה מראות, ויקרא את עשיו בנו הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני. ויאמר הנני זקנתי, לא ידעתי יום מותי, ואתה שנה חיליך, תלייך וקשתיך, וצא השדה וצודה לי צידה. ועשה לי ממטעמים כאשר אהבתי, ואביה לי לאוכלה, בעבור תברכה נפשי בטרם אמות. שמתן לב שיש מילה מנחה לגבי המוות, אבל אנחנו מתחילים בפסוק הראשון, ויהי כי זקן יצחק. מה הקשר הויהי? כמפתח תנכית לכי זקן יצחק. אם ויהי זה לשון צער, זוכרים את המפתחות תמיד, ויהי לשון צער, כי זקן יצחק ותחיינה עיניו מראות. אז האם הצער הוא קשור לזקנה של יצחק, לעיוורון של יצחק, או מה שהוא יגיד, ויקרא את עשיו הגדול ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני, ויאמר הנה זקנתי ולידעתי יום מותי. זאת גם המילה זקן חוזר פעמיים, גם המילה מוות חוזר פעמיים, והוויהי שפותח לשון צער, האם על הזקנה, או האם על המוות, או האם עצם הביטוי זקנה מקשר אותנו למוות בהכרח, והאם יש צער בזה שהזקנה באה, או היא לכך המוות נובעת. אלו שאלות שיוצאות מתור פשוטו של מקרא, כי כהרגלנו אנחנו לא הולכים להסתכל מי אמר את מה, אנחנו אומרים ואז בודקים ממה שאנחנו אומרים מישהו אמר. בדרך כלל תמיד מוצאים מי אמר. אתה יכול לקחת כיסא, זה מותר. אז ויהי כי זקן יצחק ותחיין עיניו מראות, ויקרא את עשיו בנו הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני. הנני אנחנו כבר למדנו עם אברהם, זה הנוכחות של הוויה הזמנית, זאת אומרת הנה אני. אז עכשיו מתי שאני אומר הנה אני, זאת אומרת כולי, מה שאפשר לתרגם בלב ובנפש. בלב ובנפש, זאת אומרת בגוף, בהיבט הגופני ובהיבט הפסיכולוגי. אני כולי איתך. דרך אגב, הסברנו אז לגבי אברהם, שהרבה פעמים אנחנו לא תמיד נמצאים כענני מול הבעל שיח שלנו. לפעמים הוא מדבר ואנחנו מאותתים בראש, אבל אנחנו לא איתו. או ברגע שהוא מדבר, אנחנו במחשבות שהוא מעורר בנו, ואנחנו אכן מסובבים מתור המחשבות שלנו, ולא באמת בשיח. דרך אגב, דו שיח, זה אומר, הדו שיח זה, לדעתי, זה תרגום של דיאלוגוס, הדיאלוגוס היווני, שזה שניים שהם במחשבה ובדיבור. לוגוס ביוונית זה או מחשבה או דיבור. מתי שאני חושב זה מפני שקרוב לוודאי אצטרך לומר את מה שאני חושב, ומתי שאני אומר זה מפני שחשבתי ואני רוצה להביא את דבריי. בסדר? אז לכן ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני, ויאמר הננה זקנתי. ענה זה, אנחנו יודעים שזה לשון בקשה, אבל זהו, אני מרגיש את זה כאן כבקשה לרחמים. כשהוא פונה לעשיו, תרחם עליי, אני זקן, והבקשה שלי שנובעת מהיותי זקנה,
מעצם זקנתי מבקשת ממך, לשון בקשה, לא זקנתי ולא ידעתי יום מותי. אבל זה פעמיים, אתה אומר פה ועוד מעט, אתה חוזר על הנושא הזה. זה מאוד תמוע כשאתה מדבר על אבי האומה הישראלית, בנו של יצחק ואביו של יעקב, שבסופו של דבר, אם אני שואל אתכם, מה אתם שומעים כאן? אני זקן, אני הולך למות, אז אתה יודע מה? קר את הקשת שלך, ולך לצוד לי משהו שאני אוכל ממטעמים, אתה יודע מה? לפני המוות לפחות שאני אעשה חפלה אחד גדולה. מה אנחנו שומעים כאן? זה תמוע, מפני שאנחנו מייחסים ליצחק, לפחות בצעירותו, כשהוא היה רווק, בן אדם שיוצא לסוח בשדה. מי שאמר שהוא הולך להתפלל, שיהיה לו לבריאות, אבל לסוח זה באמת שהוא היה באינטרוספקציה. זאת אומרת, בשיח עם עצמו, ושיח עם עצמו, אנחנו יודעים, הוא חוזר מבאר לחי רועי. הסיפור כל כולו קשור לשינוי מהלך חברתי משפחתי, כשהוא מביא את הגר וישמעאל בחזרה בחיקו של אברהם. אז הבן אדם הזה הוא מאוד מחושב, ומתי שהוא פוגש, ראינו שבוע שעבר שרבקה נופלת מעל הגמל ופוגשת אותו והוא אוהב אותה, אמרנו פעם ראשונה בכל התנ"ך שהמילה אהבה מופיעה. ואותו תנ"ך, אתה יכול להיכנס מה אתה רוצה, אל תסתתר שם. אז אנחנו מרגישים כאן שבנושא הזה, אדם הזה, גם המהלך, אמרנו המהלך הפרוידיאני שלו, שהוא מביא את רבקה באוהל של אמא שלו, תהליך שבפשוטו של מקרא מעלה את הרעיון הפרוידיאני בוודאי. אדם שהוא רגיש, יש לו רגישות מסוימת בנידון, ואז אנחנו פוגשים, איך אומרים, פה בזקנתו את הדאגה למוות ואיזשהו פורקן ליסוד הזה על ידי אותם מטעמים שהוא מבקש מיותר, שהוא אומר, ראינו, וצודה לי צידה, ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי ואביה לי ואוכלה בעבור תברכה נפשי בטרם אמות. קודם כל יש אהבה למטעמים, אף אחד לא יתנגד פה, אני מתאר לעצמי, אבל לפחות בעולם הספרדי זה דבר שלא קיים, אבל שקיים, שיש אהבה למטעמים. אבל בכל אופן, גם המילה אהבה, מתוך הדגש הזה של מטעמים וכולי, מתקשר למה שאמרתי לפני כן, ובנוסף לכך, התניה הזו כמעט, איזשהו התניה ש... תקבל את הברכה אם אתה מביא לי ואתה מסוגל להביא לי ולהכין לי את מה שאני אוהב. ורבקה שומעת בדבר יצחק אל עשיו בנו, וילך עשיו השדה לצוד ציד לאבי. ורבקה שומעת בדבר יצחק אל עשיו בנו. שמתם לב שהרבה פעמים גם אצל אברהם יצחק בנו ועשיו בנו של יצחק, למה הכפל הזה? הכפל הזה קשר. על הקשר המאוד רגשי שקיים בין לבין. אם לא, היה אפשר להגיד שהוא קרא לבנו, וכל אחד מאיתנו היה מבין, בנו הגדול זה עשיו, לא צריך להגיד לנו עשיו בנו הגדול. והכפל הזה הוא על קשר מהותי. מה אנחנו מגלים כאן? שיש קשר מיוחד סנטימנטלי
בין יעקב ובין יצחק לעשו. ואומר כאן ורבקה שומעת בדבר יצחק. דבר אני שאני שואל בפשוטו של מקרא, האם יצחק אמר את מה שהוא אמר על מנת שרבקה תשמע את מה שהוא אומר, או האם רבקה שמעה למרות שיצחק לא התכוון להשמיע את הדבר לרבקה? יש פה גם פרשנות אישית שלה. כן, זה אחר, עוד לא נכנסנו. אבל אתם מבינים שבקריאה הזו, כי אנחנו כאן כדי ללמוד תנ"ך, בעצם הקריאה הזו, אז יש אפשרות להעלות על דעתנו את שתי השאלות האלו. האם הוא אומר על מנת להישמע אצל רבקה, באוזני רבקה, או האם רבקה שומעת למרות שהוא לא רצה להשמיע לה? וקראנו שהעיוורון התריל, איך אומרים, להיתפס בעיני יצחק. ואותו עיוורון איננו אומר שהבן אדם איבד מחוכמתו. העיוורון זהו, איך אומרים, פתולוגיה פיזית, אבל לא פסיכולוגית ולא אינטלקטואלית. ולכן השאלה ששאלתי אם כך או כך מאוד רלוונטית, מפני שאדם, איך אומרים, מאופס מאוד עם עצמו, יודע מה הוא עושה. לכן אני מאחשה לעצמי לשאול את השאלה, האם הוא רוצה שרבקה תשמע, או האם הוא אומר ורבקה שומעת למרות שהוא לא התכוון שהיא תשמע. מה כתוב לאחר מכן? אז אני חוזר על הפסוק, ורבקה שומעת בדבר יצחק אל עשו בנו וילך עשו השדה לצוד ציד לאבי. זאת אומרת, הוא מאוד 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 ממושמע. אני חושב שבפרק חף אי, אם אני לא טועה, חף חת, אבא הנה, ויאב יצחק את עשו כי ציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. אומרים לנו למה? לא, אומרים לנו לגבי עשו, למה? כי כתוב הכי. הכי עוד מפתח שלמדנו עליה. אם יש כתוב כי, זה למה. כי זה גם מפתח. כן, הכי זה המפתח. לא, כי. כי. אל תיקח אותנו למחוזות האלו בשמונה וחצי בערב. כן. אז הכי זה למה. ולמה? צייד בפיו. זאת אומרת שהוא מפרנס. הוא מפרנס. מפרנס מה שכל בית זקוקה לו. אבל לגבי יעקב, אנחנו אוהבת את יעקב, אבל יכול להיות שזה זו אהבה סתמית אמאית, אהבה שבלתי תלויה בדבר. נכון, כי לגבי קיצית בפיו זה תלוי בדבר. אבל אנחנו שמנו לב בפרק חף אה שיש איזה כמו דיקוטומיה, זאת אומרת כמו הפרדה בין לבין. האבא אוהב את הבן הזה והאימא אוהבת את הבן הזה. בינינו זה לא תהליך בריא משפחתי. העדפה של ילד על פני האחר איננו מוביל ומוליך למיטב מבחינת התפקוד המשפחתי ובהיבט הפסיכולוגי פרסונלי של האדם עצמו, זאת אומרת של הילד. של איזה ילד? שעדיף אותו את השני? לא משנה, שכל ילד ירגיש שהוא מועדף. הילד מבחינה פסיכולוגית בסיסית
למען התפתחותו הרגשית אינטלקטואלית, לא צריך להרגיש איזשהו העדפה סנטימנטלית. הוא יכול בין האחים להרגיש איזשהו תחרות, אבל זה בממד איך אומרים, האופקי, אבל לא בממד האנוכי. האבא והאימא הם קנה מידה, רפרנס לגבי הילד. אבא שלי הוא, אימא שלי היא, כל ילד אומר את זה. ילדים, ילדים שלא העדיפו אותם, עשרות שנים אחרי הם זוכרים את זה, שפחות אהבו אותם. בוודאי. הם לא שוכחים את זה. לא הבאתי לכם איזשהו חידוש גדול. מפריניקו, מכל ספר פסיכולוגי שנה ראשונה, בהתפתחות הילד, פדגוגיה ודידקטיקה של החינוך הילדים וכו', יגידו לנו. וחוץ ממה שהפסיכולוגיה בקתדרה אומרת, אני לבד יכול להגיד לך, שאתה אומר, שמעון הוא ילד חמוד, אין עליו. לוי, תפסיק להשתולל. כשגדלים ככה. אבל פה הדיקוטומיה היא מאוד, היא מאוד בולטת. זאת אומרת, אפילו הטקסט בא ואומר. וכאן בפרק שלנו, מה שמעניין אותנו, רואים את היחס של יצחק, ומיד נגלה על יסוד מה שקראנו, של האהבה נפרדת בין לבין. אני בטוח שמי שכותב את השורות האלה רוצה למסור לנו משהו. כי אתה לא כותב יעקב, רבקה אוהבת יעקב ויצחק אוהבת עשיו, סתם כי בא לך, יש לך דיור, תוספת דיור, אז אתה רוצה לכתוב משהו. לא. בהחלט שלא. אז מה עושה רבקה שאוהבת את יעקב? בדבר יצחק אל עשיו בנו וילך עשיו השדה לצוד ציד. זאת אומרת שהפסוק אומר לנו שהוא הלך. ומה קורה בדיוק? ורבקה, זה ממש כמו תסריט. יפה מאוד. ורבקה אמרה אל יעקב בנה. אז עשיו בנו ויעקב בנה. יפה. בנוסף אני אחזור ואומר שהשורש של בן זהו שורש של בניין. אבל הבניין מבחינת הבן הוא בניין שנבנה מתוך שייכותו הישירה לזוגיות ההורית ולא לאחד מהם. מתי אנחנו רואים אחד מהם? גירושים? אז אנחנו כאן או אנחנו שם? אצל מי אנחנו? שמעתי, קראתי על הנושא הזה שרוצים לעשות באירופה חוק לחייב את האבא לתת מזמנו החינוכי לילד. למה אתם צריכים להוציא חוק על זה? לחייב, למה? כי בגירושין הרבה אבות ברגע שהתגרשו, אז הם חושבים שיצאו לחופשה. אז הם רוצים, אבל האמת, זה לא כל כך נשמע לטובה שחוק. האם אתה יכול לחייב מישהו לאהוב? אתה חייב לאהוב. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. אבל זה בוודאי, בסדר, אבל אני אומר, יש דברים שהם צריכים להיות מתוך ערכים ומידות, ולא דבר שהם חייב. אבל מה שאנחנו שומעים כאן זה בוודאי מעורר הרבה תמיות. ורבקה אמרה אל יעקב בנה לאמור, הנה שמעתי את אביך. מה שאני מקבל בתוך קורא זה שהיא אומרת שהיא שמעה את יצחק. השאלה הראשונית שלי זו שאלה בעלמה שבאה ואומרת, את אומרת ככה, אבל אף אחד פה שקורא יודע, והאם יצחק הוא רצה להשמיע לך? כי אז הרבה שאלות אחרות. הנה שמעתי את אביך מדבר אל עשיו אחיך. לא כתוב אל עשיו בני. לא בנה.
היא לא אמו. או בנה, כן. אז מה היא אומרת? שעשיו הוא מי? הוא האח. זה יפה. זה יפה שהיא אומרת שהם אחים? מדבר אל עשיו אחיך לאמור. אביה לי ציד ועשה לי מטעמים. מה היא אמרה עכשיו, דוד? סליחה ש... מה היא אמרה? עכשיו אני חוזר על הפסוק. ורבקה אמרה אל יעקב בנה לאמור, הנה שמעתי את אביך מדבר אל עשיו אחיך לאמור, אביה לי ציד ועשה לי מטעמים. ואוכלה וברכה לפני אדוני, לפני מותי. מה חסר ומה נוסף? יוסיף הציד. לא. בין מה שאמר, אם אתם באים ומדברים בשם אומרו, אתם צריכים להיות מדויקים. זאת אומרת, לצטט. אני אומר לכם, כאן יש ציטוט שאינו מדויק. גם בחסרונו וגם בתוספתו. מה החיסרון? חסרו שמואל את זה. יפה מאוד. הפועל אוהב. אינו מופיע כאן. ומה התוספת? מה התוספת? לפני השם, לפני מותי. לפני השם. לפני השם, זה התוספת לא היה. לא הייתה. מה הסיבתיות, או בלשון מערלית, מה העילה של דבריה של רבקה, או לכל מי שירצה בציטוט שלו להחסיר ולהוסיף? מה דעתכם? רוצה לשנות את המשמעות של הדבר. בין היתר, בין היתר. ומוסיפה את ההתחייבות לאלו. לזרז את יעקב. לזרז את יעקב. מה שאמרת, מה אתה אומר? לשבש את המחשבה של יצחק. הייתי לשבש את המחשבה של יצחק? כן. מה עוד? דוד חורי, אתה איתנו? כן. חיים? איזשהו עניין יותר מאשר אם לא היה לפני השם. זה לא ברכה סתמית. היא אולי רוצה לפתור. ברכה מיוחדת, שכאילו קרחנו את הקדוש ברוך הוא ואת יצחק יחד, ואז אני מקבל את הברכה. אז איך אתם מעריכים מי שמצטט אתכם וחיסר מדבריכם ואוסיף על דבריכם כדיבואר אל הזולת? לא משהו. תגיד את היה. מה אתה אומר? תרגיל הטעיה. תרגיל הטעיה. אינטרסנט. הוא אמר שלא, לא משהו. הייתי אומר לא מישהו, אולי משהו. אבל אתם, מה שאני רוצה, לאן שאני רוצה להוביל אתכם, זה לשאלות הנוקבות שנדרשות כאן כשאלות חוקרות. כי שמתם לב, לא לפני כן, אבל עכשיו אנחנו לומדים ביחד, לכן אני, איך אומרים, מפנה את תשומת לבכם לזה שחסר משהו ויש תוספת משהו. על יסוד זה, אתם תחליטו מה יש כאן. אבל הערנו הערות. ואתה בני, מה זה ואתה מפתח שלמדנו? כפועל יוצא מכל הנאמר לפני כן. זה תורת התנך זה. ואתה, כן, זה מסקנה, כפועל יוצא מכל הנאמר. ואתה בני, עכשיו, לאור הדיווח המצוטט
מתור החוסר ומתור התוספת. כי זה רבקה מדברת. היא אומרת, ואתה בני, שמע בקולי. את השמע בקולי, אתם תשמעו אותו כמילת מנחה שלוש פעמים בקטע שלנו. הזקן, המוות. אבל שמע בקולי, זה אומר מה? היא הייתה יכולה לבוא ולומר שמע נא בקולי. זאת אומרת שזה אימפרטיבי, ציווי. שמע בקולי, לאשר אני מצווה אותך. זאת אומרת, זה חד, חלק וברור. שמע בקולי, מה? את מה שאני מצווה. זה לא משתמע לשתי פנים. היא מחליטה. מה שהיא הולכת לומר, אנחנו עוד לא יודעים, אבל זה בטח לא כפועל יוצא של התייעצות זוגית משפחתית. כן, אני אומר, החסר לי כאן זה קודם כל את הקרבה של הילדים, ההכרה של ההורים בשני הילדים כמקשה אחת של התא המשפחתית, ואיפה הזוגיות שהייתה באוהל של אמא שלו ויואב אותה? משפחה עושה. בלך, מה קרה פה? איפה היא נעלמה, האישה הזאת? זה רבוזר. בפרק חפי, וואלה, אני חף דלת. וואו, מביא אותה לאורל, אתה באמת בסרט הוליוודי, I love you baby. עברו 60 שנה. מה אתה אומר? טוב, אתה הכי טוב, כי בספרות עשו על זה סרט 3 שנים. זה נמשך. כל היתר זה כבר לא קיים. איך אומרים? אנחנו נמשכים על יסוד אותם 3 שנים. זה שיש שחיקה, זה מתחיל מהשנה הרביעית. טוב, זה מי שאמר, זה לא, לא נכון, כי אנחנו כמעט 40 שנה ואני שורד, אז זה בסדר. שורד. למה אתה חוזר על זה? כי זה אחד, אחד על הערב. טוב. רוני, מה? אתה תוכל אחר כך להתייחס לנושא הזה שאמרת על הבן ובניין ועל הנקודה הזו של... הבן, מפני... אנחנו בתוך הורה, הילד שנולד, אנחנו כאן כדי לבנות אותו. לא לאלף אותו, אלא לחנך אותו, ללמד אותו. וכל החינוך והלימוד הזה הוא בניין. מה זאת אומרת בניין? זאת אומרת התעלות. הדרגתית, התקדשות הדרגתית, כשאני משתמש בהתקדשות, זאת אומרת של הגילוי של האני עצמי הפנימי, שההורים אמורים לעזור לילד לגלות את עצמיותו. כנגד. אז בין זה... אז אם אתה שיש הורים גרושים, יהיה לוקה בחסר באיזשהו מקום. למה? כי מלכת תחילה הזוגיות המאוהבת אמורה לבנות את הילדים ועל ידי בניין הילדים להיבנות מתוך תא משפחתית. זה שאני בונה את הילדים, זה דורש ממני בניין מחדש של אני עצמי, לא בתור יחיד, לא בתור אינדיבידואל, אלא בתור זוגיות. זאת אומרת, את האנחנו צריך להיות הביטוי, הביטוי המחשבתי, הרעיוני, ההגותי של האני שלי ושל התאת שלה, אבל בתור זוגיות אנחנו מגיעים לממד זיווגי, מה שנקרא בלשון
יותר אקדמי, סימביוטי, שהרעיון הזה הסימביוטי של הזוגיות היא מה שעוזרת לנו לבנות את הילד, שמבחינת פורמלית חומרית הוא פועל יוצא תאית דיאנית שלי ושלה. זאת אומרת, אם עצם היותו האדם שהוא דוד, הוא דוד, אבל הוא, בגוף שלו הוא איננו יכול להיות אחר מאשר הבן של אותו אב ואותה אמא. אבל מה שקיים בהיבט התאי וה-DNA, DNA, DNA שאני קורא לזה, אז מה שקיים בהיבט הזה צריך להימצא גם כן בהיבט הרוחני, האינטלקטואלי, הפסיכולוגי. את מבינה אותי? אז הילד לא יכול להתפתח, הבניין לא יכול לקחת... אם אין את המפגש הזה, לא. או, יש התפתחות חסרה. כן. יש התפתחות חסרה. ולכן אנחנו כולנו באיזשהו מקום יכול להיות, וההורים שלנו הם לא אשמים, אבל אנחנו מרגישים, כל אחד מאיתנו בגיל מסוים, שהיה אפשר לעשות יותר טוב. זה לא אומר שאנחנו נצליח לעשות את היותר טוב שאנחנו טוענים היום לגבי מה שאנחנו נהיה מחר כאורה. זה כמו גלגל כסף, אבל בכל אופן יש חשיבות לעלות על דעתנו את, את הידיעה הזו. ומתי שהילדים האלה הם גדלים בדיקוטומיה ההורית הזאת, זאת אומרת שהוא אוהב, הוא אוהב את עשיו והיא אוהבת את יעקב, ועוד יותר מה שהולך לקרות עכשיו, אנחנו לא צועדים אל הטוב ולמטיב. למה? כי אנחנו זורעים בתור השדה החינוכי המשפחתי זרעים עשבים שוטים. רעיונית, אינטלקטואלית, פסיכולוגית. בואו נמשיך. אם יש לכם שאלות, כל הכבוד אנג'לה, ככה צריך לעשות, כי אם לא, אנחנו לא מתקדמים. אם זה להסתכל עליי כמו לפניקס היווני, זה לא יעזור. אני מצווה, ואת אבני בכל דבר, לך נא אל את, לך נא, זה בכל אופן, גם אם הנא נמצא, זה בכל אופן ציווי. לך נא אל הצון וקח לי, לך נא. קח לי משם שני גזעים טובים ואעשה אותם מטעמים לאביך כאשר האב. או החסר מופיע פה. למה מופיע פה החסר עכשיו? אמרתם למה חסר אז, אבל למה היא מזכירה את האב פה עכשיו? טוב, בתחשבו. לא אני צריך להביא כל התשובות. והבאת לאביך ואכל בעבור אשר יברכך לפני מותו. היא אומרת לו, למה את הדבר הזה יבוצע? היא עדיין לא שואלת אותו, מה דעתך? מה אתה חושב? איך אתה רואה את העניינים? אז, ועשר, מה? כתוב למעלה, אמרנו לך נע. קצת, אתה אמרת זה ציווי, אבל העניין, כתוב מצווה אותך לפני כן. רק אם היא רוצה לקרות את הציווי, אז כתוב את העניין המילה הזאת נע. הלך נע לא בדיוק כמו ציווי. כאילו לפני כן זה היה ציווי, ועכשיו אני רוצה כאילו להפחית מעוצמת הציווי, ולכן בא האב, המילה נע, המילה נע. כי הנה לא מוסיפה לטקסט כל כך. לך אל, אני לא צריך את הנה. לא, זה מה נה. אני מבין, אני מקבל. אני מקבל כי היא מרככת. מרככת. אז בסדר, אני יכול להבין. אז אולי אם אני לוקח את התובנה שהנה מרכך, את לשונה של רבקה, אז אולי יש עניין בתוספת האב כאן גם כן, שענה והאהב הם באותה מידה. אתם איתי או לא? לפי מה שאומר
חיים ואפשר לקבל, לקבל את זה. יש... כן, אדוני. רעיון של... אילן, אילן. אה? שם טוב. שם טוב, זה יש שם אילן. יש רעיון שאני למדתי בעבר, בכל התורה, ב-90% מהמקרים בתורה, המילה נע, אם נסתכל באונקלוס, היא כען. ולמעשה זה אומר עכשיו, לך נע עכשיו. וגם נסתכל פה בכל הנת, תסתכל באונקלוס, הוא מפרש אותו כען. יש רק שתי מקומות או שלוש מקומות, כמו אל נער יפן נעלה, ששם הוא מסביר אותו כבקשה וכען, במתו וכען, בתרגום. אז אם תסתכל, אז גם בפירוש שבהתחלה, כמר שהננה זקנתי, הננה זה כען, הוא אומר לך, עכשיו זקנתי. כמו שאומר, לך נע, לך עכשיו. כלומר, אפשר להסתכל, לחשוב על הרעיון הזה. כן, אני מבין, אני שומע אותך, בסדר, אפשר גם כן, אבל אני מעדיף להישאר עם הנה שלי, כן, אני ננה, כל אחד עם הנה שלו, וחוץ מזה, כששמעת אותי בהתחלה, שאני לא מחטט אצל פלוני ואלמוני, אני רק בפשוטו של מקרא, ואני מנסה עם הסטודנטים שלי לדבר, לשוחח, לדון, ושנעלה מתוך לימודנו את הרעיונות, ותמיד אני אמצא מי שאמר אותו דבר. אני בן 68, התחלתי בגיל 35 את התנ"ך, עוד לא מצאתי מי שבא, ולא משנה מי, כל פעם יש מישהו שבאמת נוטה לחשוב לפי דעתך. אז זה מרגיע, ובכל אופן גם מלימודי חכמי ספרד שלא מופיעים בספריות, כי אנחנו רגילים לספריות מזרח אירופיות, אבל לנו יש ספריות שיכולות למלא אולי פעמיים הספרייה הלאומית בירושלים. אז לכל הפחות מאלה שלמדתי מהם, אז פשוטו של מקרא, רש"י גם כן דרך אגב הוא דוגל בפשוטו של מקרא, והרשב"ם, הנכד שלו, מאוד עושה לו נו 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 כמה פעמים, לכן בסוף דברים, אז רש"י יכול לבוא ולומר שאם הוא היה צריך לכתוב את הפירוש שלו, הוא היה כותב, איך אומרים, כפי שהנכד שלו רצה. אז, אבל כל זה, איך אומרים, ויכוחים של בתי כנסיות. בצרפתית אומרים על משהו אחר, על זה ויכוחים של פעמוני הכנסיות, אבל לא רציתי להגיד את זה, זה רק כדי לתרגם, אבל לא משנה. אז יש תנא, אתה צודק, מה, אני לא יכול לסתור, בוודאי, אני רק אומר איך השיטה, שיטת לימוד שלי, ואיך אנחנו מתקדמים. ועשה אותה 200 להביאה, להביאה ואוכל בעבור אשר יברכך לפני מותו. והיום, ואז סוף סוף שומעים את מר יעקב, ויאמר יעקב אל רבקה אמו, הן עשיו אחי, איש שעיר, ואנוכי איש חלק. מה הטענה הראשונית של יעקב? כמה טענות יש לו ליעקב כנגד הבקשה של אמא שלו? לא, זה אחת. חלק זה אחת, אבל השאלה אם שעיר זה לא מסובך, מורכב, ואני בן אדם פשוט. ואז אני אשאל אחרת, לדעתכם, בוודאי. כשהוא אומר, ויאמר יעקב אל רבקה אמו, אין עשיו אחי. איש שעיר ולא חלק, ואנוכי איש חלק. האם באחי הזה אין איזשהו רעיון שיכול לקחת אותי לומר שיעקב טוען לפני אמו שמה שאנחנו הולכים לעשות זה איננו מתקבל על הדעת, לא מפני שהוא שעיר ואני חלק, כי זה יכול להיות תוספת עדותית לפני המשפט כדי להכריע את המשפט, אלא קודם כל למה אני לא יכול לעשות את זה? כי הוא אחי. דעתי משה. מה? יכול להיות, אבל אחי הוא אומר, זאת אומרת.
ואת המילה אח בספר בראשית הוא נקודת תורפה מילולית, פילוסופית, אתית, מוסרית, שהתחילה עם קין והבל, שזה היה צריך לשמוע את זה, שזה היה צריך להשמיע את זה, ואח כשורש סמנטי של האחר, שהוא שורש סמנטי של האחריות, ושלושתם ביחד של הקונספט של הערבה, כי הערבה יכולה להתבצע ורק מתוך מי שמרגיש מספיק אחריות לראות באחר את אחיו. יש? זה פילוסופיה. אני חוזר. ממה אכפת לי אם אנחנו עושים שלושה פסוקים? אתה חושב שאני רץ אחרי מישהו אחר? אני לא רץ. לא, כי זה חשוב, כולם אומרים אחי, אחי, למה מתכוונים? זה יפה מאוד, גם הילדים שלי. אהלן אחי, תפעלק. אז עכשיו, אני אומר, אח זה שורש, זה נקרא סמנטיקה, אח שורש של האחר. נכון. אחר זה שורש של אחראי. עכשיו, שעל הביטוי הזה אח, יש תובנה של אחר ואחראי, זה נקרא פוליסמיה. זאת אומרת, יש שורש אחד, יש לו הרבה תובנות, או תובנות רבות. אח, אחר, אחראי, זה שורש לקונספט. מה זה קונספט? מושג. Okay. המושג הוא אחווה. זה אז זה אתה זה. בא ואתה אומר, אבל מה זה אחווה, רוני אקריש? אחווה. אז אחווה זה יכול להתבצע, כשכל אחד מאיתנו ירגיש מספיק אחראי, עבור האחר, כשהוא מרגיש אותו או מעריך אותו כאחיו. זה לבינה שלם, נכון? מה... נכון, אבל זה לא... זה לבינה, בוודאי שזה לבינה. אבל זה, אתה מבין שזה דבר שאנחנו יכולים לבקש מהסטודנטים 4 שעות של כתימה. זה נושא אדיר. ומניתו הרב יהודה ליום אשכנזי זצ"ל היה אומר שזו היסוד, היסודות של כל פרנועה המשוואה הבראשיתית של הבריאה. כל עוד שלא תיקנתם את הערבה אין שלום בעולם. אנחנו רואים בתא הקטן ביותר, התא המשפחתי, והיא אמרה לי, והוא אמר לי, והיא עשתה לי, והוא עשה לי. אף אחד לא חייב אותך להתרתן. אבל אם אתה מתרתן לפי מרטין בובר, באני ואתה, אז אני שפוגש את האתה, יש מטרה אחת, להיפר לאנחנו. אנחנו זה ראשון רבים. בדקדוק העברי. למה ראשון רבים? מפני שבראשון הזה הרבים זה גם אני וגם אתה. זוכר? את הרב אריה לוין נכנס לרופא שלו, הוא קם, כואבת לנו הרגל. למה? הוא הפך אותה? או היא הפכה, או היא הפכה להיות אותו? לא. אז הסטודנטית כמה היא אומרת, רוני, מה הגדרה של אהבה? אז אמרתי, כש... תשמחי בשמחתו ותסבלי בסבלו, זאת אהבה. עכשיו לשבוע הבא אתם צריכים לכתוב 2 דפים על הנושא. כי כולכם מדברים אהבה, אבל מה הביטוי? אבל לפני אהבה, לפני אהבה, את הסיפור של האנוש, קוראים לזה אנוש, אבל אפשר לקרוא לזה אדמיות. לפני האנושות יש אדמיות. ובאדמיות, בני האדם הראשונים זה קין והבל. אין לך אדם וחווה, זה לא בני אדם. כי הם... יש מאין. אבל קין והבל. מי זה הבן אדם שנולד מג'סטסיה, זאת אומרת, אישענות... בן אדם, מי אדם. כן, נכון, אבל אני אומר, מי הראשון שעבר את התהליך הביולוגי-פיזיולוגי של 9 חודשים בבית אנימו. זהו, קין והבל, אין לנו מישהו אחר. טוב, אז נושא של הביטוי של אח בתנ"ך זה דבר שהוא אדיר,
ונתתי לכם מה שאמר הרב מניטו זצ"ל, שזה יסוד היסודות של פרנוע, המשוואה של אהבה כתיקון עולמי. ואנחנו רואים מה אנחנו רואים מעצם היותו של העולם, אין אחר, אין אחריות על האחר, ואז בוודאי שאין אחווה. ואז מה יש? קונפליקטים, ואנחנו בתוך היום, ואנחנו רק בהתחלה, כי מבחינת תובנה גיאופוליטית אנחנו הולכים לקראת הרע ביותר. שיהיה ברור לכולם, תכניסו את זה לראש. אולי לא להקשיב לי, כי אני שייר לפילוסופיה הפסימית, אבל גם אם אני פסימיסט, זאת אומרת, הבני אדם הם מתעקשים להוכיח לי שאני צודק. כל אחד אומר, יהיה טוב, אבל רוני אומר, יהיה רע. אז הבני אדם על כל כדור הארץ עושים הכל כדי, רוני צודק. ואז אנחנו נוכחים לדעת, כל היום הייתי בעוטף עזה עם, עם אוטובוס אחד בתוך האוניברסיטה העממית, לקחנו אותם שם. זה לא יאמן, זה לא יאמן. אני הייתי המלווה רפואי הראשון ב-92 של משרד החינוך הישראלי בפולין, הנסיעות האלה, שזה התחיל בספטמבר 92. הייתי בנובה היום בתור הסיוע. אני אומר, אני כבר לא צריך ללכת לטרבלינקה ולקרקוב. הכל שם. המקלים האלה עם התמונות. עשרות. ואתה בוכה ואתה מגיע למספר 340, אין לך דמעות. רוני, אבל איך מתגברים למשל הסרטון? כי אמרתי, הלוואי ביום אתה תביא קצת שוב. לא צריך לראות את זה. אז זהו, שעשיתי טעות. פעם ראשונה ראיתי חדשות וראיתי את הסרטון. איזה סרטון? שירו של התצפיתניות. וואי, לא, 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 לא ניכנס לזה עכשיו. כי אתה מעבר על אחווה והאחריות. אבל זה לא הנושא שלנו. יש הרבה שאלות, הרבה דברים. גם היום אני הפגשתי את כל הלומדים עם מיטב הפיקוד המשטרתי, כי הם אלה הגיבורים האמיתיים. הם הפיקוד הצבאי, ביקשתי שלא להיפגש איתם, כי אני רציתי שאלה ייפגשו עם המשטרה ומשמר הגבול. אלה הגיבורים, אלה מנעו שפה באשדוד, גם אם עברתי לכאן ב-20 לאוגוסט, כנראה שבאוקטובר לא הייתי יכול לחזור והייתי נשאר בקריית ארבע תקוע. אז יש הרבה מה לדבר, אבל טוב, אנחנו לא, לא, לא שם. כרגע, לא, ואני לא המומחה לדברים, אני מבין. יש לי הרבה מה להגיד, אני כותב. אז אם את רוצה לקבל המאמרים שמתפרסמים, את יכולה לקבל, אבל זה לא הנושא. רוני, מה אנחנו יכולים ללמוד על הזוגיות של רבקה ויצחק? שאלה מאוד טובה, אבל אנחנו נמשיך כדי לראות, זה הנושא. ועשה אותם מתאמים, ויאמר יעקב אל רבקה אמו, אין עשיו אחי, איש שעיר ואנוכי איש חלק. אולי ימושני אבי והייתי בעיניו כמטעטע, והבאתי עליי כללה ולא ברכה. את מבטיחה, את אומרת שהוא יברך אותי. אבל המציאות המאוד מפוקפקת כזו, הזו, יכול להיות מאוד, זאת אומרת, יש סיכוי סביר ביותר שהדבר יתאפר, הקערה תתאפר על פיה, ובמקום ברכה אני אקבל כללה. על מה כללה, דרך אגב? למה הוא יקבל כללה במקום ברכה? אם הוא יודע, זה לא עשה מאוד. אם הוא, אם התרמית יתגלה, אם התרמית יתגלה, אז זה מה שהוא אומר לאמא שלו, ימושני אבי והייתי בעיניו כמטאטאה והבאתי. ואז מה, אולי ימושני אבי הייתי כמטאטאה והבאתי כלל ברכה. ותאמר לו אמו, עליי כלי לתך בני אשמה בקולי ולך קח לי. חיים, אין נע. אבל
יש דבר, אין נא, נא נא לף, פה זה לא לך נא, כך נא לי, לא, ולא, לך נא, אבל לא על זה, ותאמר לו אמו עליי כדלתך. זה עובד? לא, אבל איך זה פועל בדיוק? אני לא מבין. מישהו יכול להסביר? אם יצחק יגלה שזה לא עשה, אז... אבל בואו אני אגלה לכם דבר שאנחנו נגלה אחר כך. יצחק יברך את יעקב, ומתי שעשיו יבוא ויבקש לקבל את הברכה שהוא נתן ליעקב, יצחק יגיד לו, אי אפשר להעביר... אז איך כללה כן אפשר? נכון? זה צ'וקמק. יבדל, יפה מאוד. לא מובן. שמע בקולי ולך כך לי. טוב טוב בסדר. כאילו התשובה שהיא נתנה לו היא תשובה כדי להשתיק אותו. והעיקר מה הוא? שמע בקולי ולך, קח לי. שלושה פעלים שהם ציוויים. וילך ויקח. קח לי. למה? ולבקה כאילו? ולך, קח לי. בואי, היא רוצה לבשל. זה לא יעקב שיבשל. יעקב הוא צריך ללכת להביא את מה? הגדים, נכון. ומה... מה יעקב... מה יצחק ביקש מעשיו? צייד, זה לא, כנראה זה לא אותו דבר, הצייד שהוא ביקש והקדים. טוב, אז איפה אנחנו? אבל זה הכי קרה בצייד. כן? הטעם של הרזים. עלייך, עלייך. זאת שאלה גם כן שצריך לשאול, אם זה באמת אותו טעם. ואילך, ועיקר, תראו את הזריזות, תראו הזריזות, פעלים רצופים בתנה. ואילך. ויקח ויווה לאמו. שמעתם? ואילר, ויקח ויווה. זאת אומרת, זה בלשון זריזות. לאמו ותעש אמו מטעמים כאשר האב אביו. זה לא היא אומרת, וזה לא הוא אומר, אלא זה הטקסט אומר. ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול, החמודות אשר איתה בבית ותלבש את יעקב בנה הקטן. בואו נחזור על זה. ותיקח רבקה את בגדי עשיו בנה הגדול, החמודות אשר איתה בבית, זאת אומרת סוגי בגדים, ותלבש את יעקב בנה הקטן, ואת אורות גדי העיזים ילבישה על ידיו ועל חלקת צוואריו, ותיתן את המטעמים ואת הלחם אשר עשתה ביד יעקב בנה. מתוך כל מה שקראתי כאן יש משהו שתופס אותי פה בגרון ואומר לי לא נוח, לי לא נוח. מה לא נוח פה? כל הקומבינה, כן, אבל יש מי שעל הבמה פה זה רבקה ויעקב, אבל היא מאוד פועלת, היא מאוד פעילה, היא מאוד פעילה, היא יודעת איך לבנות את התרמית הזה. אבל מי מפריע לי פה? הסיביות של יעקב. יפה מאוד, בדיוק מה שכתבתי לעצמי. 12 points. הפסיביות שלו, ראיתם כמה פעלים, כמה פעולות? לא מוציא הגה. לא מוציא הגה. מה זאת אומרת, לדעתכם? לא סתם אומרים, תיתן אמת לעקב, אולי הוא לא רוצה... טוב, אל תעשה לי ציטוטים, לא. זה לא הבית ספר שלי. בלי ציטוטים, אנחנו עם הטקסט. זה מה שאנחנו מבינים. מי הקדוש ברוך הוא נתן לי את זה, אני רוצה להבין מה שהקדוש ברוך הוא ביקש ממשה לכתוב. זה מה שאני רוצה. לא הרגיש בנוח. יש לו דימוי עצמי נמוך. זה האמת. לא, מה? תגיד מה... דימוי עצמי נמוך. או שהוא מכבד אותה. הוא לא מסכים איתה. אולי הוא מתבטל בפניה.
אז הוא פסיבי. בכל בכל המקרים שביטאתם, זה פסיביות מסוימת. אבל הפסיביות שאתה אומר עכשיו, ממה שהיא עושה, זה לא מסביר שהוא אומר לה מההתחלה, אבל זה אחי, אני לא יכול, שהוא לא כל כך רוצה להיכנס. אבל שמת לב מה היא אמרה לו? מה אתה מפחד? מההכללה? אל תדאג, הכללה עליי. זאת אומרת, אתה יכול, מינימום אתה מקבל את הברכה, מקסימום, אם זה כללה, זה בשבילי. אז אתה ככה או ככה יוצא נקי. עכשיו, לך, כך, תעשה. והוא הולך, והוא לוקח, והוא עושה, והוא מביא. אבל אחר כך לא שומעים אותו. זה גם קול שתיקה. זה גם? קול. השתיקה זה גם. כן, אז לכן אני שואל, מה התרגום של השתיקה? אז ידידנו אומר פסיביות, אני אמרתי כן. להפך, מה זה להפך? כי זה גם צד, אבל יש גם את המקום הזה שכאילו הכל נשמע בשתיקה. זה שתיקה רועמת, זה יכול להיות שתיקה בהסכמה, שאני מבין שיש פה משהו, ואני שותק, כי לצורך העניין הרבה פעמים כשמכבדים מישהו מסוים, כשאתה מבין שיש מהלך מסוים שהוא כאילו שהוא קורה. אז מה שאמר חיים, אם את לא רוצה להשתמש בביטוי הלועזי פסיביות, אז תגידי, הוא מתבטל. הוא נכנע. או שהוא מכבד אותו. לא בביטול עצמו. בסדר, אבל הטיעון שלו הוא טיעון, מה שהוא אמר הוא טיעון צודק. אז מה אני עושה מיעקב אם אני אומר הוא מכבד? מה אני עושה ממנו? אם הוא טוען את הטענה הזאת והיא לא משכנעת אותו בטענה שלו שהיא לא נכונה, כלומר שהוא מתבטא לגמרי עוד פעם. אז לכן אני אמרתי מה שאומר חיים. התוכנית של אמא שלו בכלל היא מוצאת חן בעיני יעקב. הוא רוצה את הברכות האלה. נכון. אחרת הוא לא מבקש גם את הברכות האלה. אוללה חביבילה, אתה... הוא בא, אז הוא אומר, בוא נזרום איתה, אני רוצה את זה. הוא שהוא אומר... אז אתה מעלה שאלה שהתכוונתי אחר כך לשאול, האם בכל הסיפור הזה, הקוצר, אני שואל אותה עכשיו, כי אתה העלית את זה, אבל אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו. האם רבקה, כשלעצמה פועלת בקוצר רוח מול המציאות ההיסטורית העתידית לגבי בניה? זה מה ש... זאת שאלה שאני שואל, והיא שאלה רלוונטית בהחלט. ו... קוצר רוח, זאת אומרת שהיא רוצה להקדים את המאוחר. את מה? כי בכל אופן יעקב, קודם כל היא מאמרת על תבונתו של יצחק. אמרתי, עיוורון זה לא מוריד ממך כאוזה מחוכמתך. אז להקדים את המאוחר, זאת אומרת שהיא מאמרת על העתיד, על העתיד של יעקב ושל עשיו בוודאי, על יסוד זה שהחרדה שלה, הקוצר רוח שלה, דוחף אותה להקדים את המאוחר וליצור בעצמה מציאות שבלאו הכי הייתה... איך אתה יודע שבלאו הכי יעקב היה... כי אני אומר... לא, זאת שאלות, אני שואל. כי אני אומר, מי אמר שיצחק, מתוך תבונתו, התבונית שהייתה מתחילת דרכו, לא יודע את מה שאת אומרת? אתם מבינים כמה, איך אנחנו דנים ונכנסים ושואלים שאלות? בעייתי פה הסיפור. זה לא לקרוא ולהגיד, אונקלוס אמר והכי יקר אמר וספורנו התערב, ואז אונקלוס כתב וסבתא שלי גם כן אמרה משהו. איפה? אתם צריכים להבין מה שכתוב. הכינה תוכנית כבר, לשלוח אותו. לא, אבל אני לא יודע מה התשובה הנכונה. אני לא יודע. אז אם אתה אומר שהקדימה את מה שאתה... אני שואל, אני לא אומר, אני שואל. זה הבדל משמעותי. מתי שאתה אומר ומתי שאתה שואל. זה שני דברים שונים. אבל לאור מה שאמרת, עוד לא הגעתי לפה. השאלה פה,
בין פה זה הצגה בין יצחק לבין רבקה. עושים את כל הצגה בשביל עשיו, כדי להביא את הברכות ליעקב. זאת אומרת, כדי שעשיו ויעקב, שעשיו ויצחק, הוא יצא כלפי אביו בצורה מאוד מאוד טובה. אז יכול להיות שמלכתחילה זה שילוב בין שניהם, יכול להיות שהוא מבין את זה יצחק, ואז כאילו זה כמו זה הצגה אחת גדולה, שפשוט מאוד, עשיו יודע שאבא שלו רצה לברך. אז אני חוזר למה שאמרתי בהתחלה, זו הנחה, של תובנה, שאולי יצחק אמר את דבריו לעשיו, מתוך כוונה, לכתחילה, שרבקה שומעת את מה שהיא אומר. ויעקב שלי, יצחק מהמאוחר, כשיצחק אומר ידיים ידי עשיו, כל כל יעקב ידיים ידי עשיו, בואי נע, בן אדם הוא רואה צון, הוא לא מגיח, הוא לא מרגיש שזה שיער של עזים ולא שיער. דוד, דוד, אתה צודק, אתה זה, עוד לא הגענו לזה, אבל אתה עקרונית. שושת הדברים זה שאלה אחת. היא עושה הכל להגשים את המציאות ההיסטורית לפי הנבואה. לא יודע אם זה נבואה, ששתי גויים בביתנך ורב יעבוד צעיר. כן. היא מכוונת, עכשיו היא רוצה לסגור את המעגל. אבל לכן אני אומר, היא רוצה להקדים את המאוחר, כי מי אומר, אם היא פועלת בצורה כזו, זאת אומרת, שהיא מתכחשת לתובנה של בעלה, שאכן הצעיר, הבכור יעבוד את הצעיר וכו'. מי אומר? לכן השאלה שלי הראשונית בשיעור הזה היא רלוונטית, אני חוזר עליה, האם יצחק לא אומר את הדברים לעשיו תוך כדי ידיעה שרבקה שומעת את זה? זה מה שאמרתם. ואז יש הרבה אפשרויות. כן, אבל הכל אתם רואים. אבל המרמה, התרמית הזה מאוד מפריע מבחינת האישיויות המשחקות פה על הבמה ההיסטורית שלנו. אנחנו לא מדברים על מר פלוני וגברת אלמוני, אנחנו מדברים על אברהם, יצחק, יעקב, רחל, רבקה, לאה. אתה אומר יכול שיצחק היה חלק מהקנוניה, לא אותו רימו, לא, לא אמרתי, היא בכלל משחקת במגרש המגרש שהיא בנתה לעצמה. אני רק אומר שיצרק יכול להיות, לא יודע, יכול להיות שהוא דיבר עם עשיו תוך כדי תובנה שרבקה שומעת. עכשיו הוא לקח בחשבון מה שהולך להיות, יכול להיות. אני רק מוסיף דבר אחד ואני לא אסביר אותו. הוא יודע עם מי הוא התרתן ומאין היא באה ומחיק איזו משפחה. אני ממשיך עוד קצת. מי לא עבר? לא, לא, בסדר. כל שם במשפחה אתה אומר. לא אמרתי כלום, אמרתי אני אומר מה זה. זרקת את זה כבר. לא זרקתי, אמרתי. אני אמרתי. עכשיו אתה בכל אופן, אתה אומר כל בוקר, אתה חונן לאדם דעת. אז אם אתה חנון בדעת, תחשוב, זה הכל. עכשיו אם אתה חושב לעצמך שאינך חנון בדעת, אל תחשוב. רוב בני אדם הם בתשובה השנייה. אבל יש מי שאומר שאדם חונן בדעת, ולכן עליו להפעיל את התובנה הדעתית של עצמיותו. משפט. לבריאות. איך אומרת הסבתא שלי, תעש. זה רק על זה שהוא שלם עליו. והיא אומר, בוא, עוד מילה אחת וזהו. תלבש עליו ויבוא אל אביו, והיא אומר, אבי, והיא אומר, הנני, מי אתה בני? והיא אומר, יעקב אל אביו, אנוכי עשיו בכורך, עשיתי כאשר דיברת אליי, קומנה, שווה ואוכלה מצדי בעבור תברכני נפשך.
אנחנו נסיים כאן ונמשיך שבוע הבא בעזרת השם. מה שאני רוצה לבוא ולומר, מאוד מפתיע המהלך שיעקב הולך בו לאור מה שהוא טען לפני אמו. האם בשום שלב הוא יכול אחרי שהוא יוצא מהקשר האימהי, הפיזי, להתחרט ומול אביו להתעשת? הוא אומר לו, ויבוא אל אביו, ויאמר אביו, ויאמר הנני, מי אתה בני, ויאמר יעקב אל אביו, אנוכי עשיו בכורך. אנוכי עשיו. משמעויות. התחזות, לא שיקר. משמעויות כפולות. עשיו בכורך. באמת, חיים. ורשי אומר. אתה חושב שנלדתי אתמול? נא תגיד לי, תסתכל עליי. נלדתי אתמול? עשיתי פסיק במקום. בטח, למה לא? הרשב"א, אתה יודע מה עשיתי כאשר דיברת אליי. עשיתי כאשר דיברת אליי. זאת אומרת, למה, מה יש במשפט הזה? עשיתי את מה שביקשת. ממי ביקשת? מה ביקש יצחק? למי הוא ביקש? איך, אם זה יעקב, איך הוא יכול לדעת שיצחק ביקש מעשיו? אז רק עשיו בא אליו ואומר, עשיתי מה שביקשת. אבל אנחנו, כשאנחנו קוראים את הטקסט, אנחנו קוראים שיעקב אבינו אומר, אנוכי עשיו בכורך, עשיתי כאשר דיברת אליי, קום נא שבה ואוכלה מצדי. אבל חי לא אמר סתם, הוא אמר את מה שרשי אמר. גם נפשך, מאיפה יודע את המילה נפשך? אמא שלו לא אמרה לו נפשך. רגע, מה? נפשך אמרה כן. השארת לנו פתוח עם כל השאלות. מה חשבת שאנחנו כאן? אתה יודע איזה כוח מה? לשון החוכמה זה כוח המה? תמר על מפרק בתפארת ישראל אומר שהחוכמה זה אותיות כוח מה. הכוח הוא לא בתשובה, הוא בשאלה. למה? כי השאלות האלה, אתה הולך לישון ואתה לא הולך לישון ממש, אלא אתה עם מה שלמדת, ויש, איך אומרים, תהליך בנייתי מתור השאלות.